היי ביצ'ס, מה המצב? הלו, קקטוסון. דיברתי עם הקוסם בנמל, הכל טוב. עכשיו בוא נדבר תכלס, איך שאומרים אצלכם הערבים. תכלס זה ביידיש. וואלה. וואלה, זה שלנו. אני לא צריך להרוג אף אחד. אמא, מה זה? פלן בי. הולך להיות בוננזה. בוננזה. אני לא מוכן לקחת יותר צ'אנס. זהו, נגמר. אדוני. שם נשמור. מה קרה? שוב! אין דקה! Welcome to the Middle East, bitches. עוזי, 50 מטולי רימונים, 10 טילי כתף. איפה הנשק? זה בטח צריך להספיק לי יותר בבן אדם אחד. אני לא יכול להיות תקוע בין שתי משפחות פשע בגלל פאקינג סחלב! יהיה בוננזה. היי.